חזרה בנושא הסתברות לקראת בגרות י"א 5 יחידות. בואו נתחיל לעבור על כמה מושגים בסיסיים. אפשר כמובן לעצור את הסרטון ולקרוא יותר לעומק, אבל בואו נעבור על מה שחשוב, לדעת מה זה מרחב המדגם, זה אוסף כל האפשרויות שלנו, מה זה מאורע, האפשרויות שאנחנו מעוניינים בהם, מאורע משלים, אלה שאנחנו לא מעוניינים בהם. שאר הנתונים אפשר לקרוא לבד, אנחנו עושים חזרה. חשוב לדעת שאת הנתונים אנחנו אוהבים לסדר בדרך כלל באמצעות טבלה או עץ. אז נשאלת השאלה איך אני יודע מה עדיף לי. בגדול, אם אני רואה שיש לי שני סיפורים שמתקיימים בו זמנית על אותה קבוצה, עדיף טבלה. ואם יש לי סיפורים נפרדים שמתקיימים אחד אחרי השני, עדיף לי עץ. למשל יריות, הוצאת מטבע, קליעה לסל. יש מקרים שאפשר גם וגם, גם טבלה וגם עצם בסדר. בואו נעבור על הסתברות מותנה. בגדול הסתברות מותנה, המילה תנאי. יש פה בעצם איזשהו תנאי או סיפור שגורם לי להתייחס רק לחלק ממרחב המדגם ולא לכולם. תמיד בצד שמאל נרשום את ההסתברות מבחינת רישום, צד ימין זה התנאי, למעלה זה ההסתברות ששני הסיפורים קורים ביחד בו זמנית, A ו-B. בואו נראה איך אני יודע שיש לי הסתברות מותנה ותכף נראה כמה דוגמאות. לפעמים אפשר להבין מהשאלה שמתייחסת לחלק ממרחב המדגם ולא לכולם. לפעמים אני יכול לזהות את זה לפי מילת תנאי, ידוע שנתון, מתוך, מבין, או שהמילה קיימת או שאני יכול להוסיף אותה שרירותית. ולפעמים דרך נוספת זה אם אני מוחק את המשפט עם התנאי, המשפט עדיין הגיוני. בואו נראה את הדוגמאות הבאות, ננסה לראות ביחד איזה הסתברות מדובר בכל מקרה. למשל, בוא נניח שיש לי קבוצה של ילדים, חלקם עם או בלי משקפיים, חלקם עם בלונדינים או לא בלונדינים. אז למשל, מה ההסתברות לילד ללא משקפיים מתוך הבלונדינים? אפשר לראות שהמילה מתוך הבלונדינים גורמת לי להסתכל על חלק מהקבוצה, ולכן זו הסתברות מותנה, ונרשום את זה בצורה כזאת. שהתנאי תמיד יהיה בצד ימין, כי הוא פחות חשוב, ומי שקרוב לפי להסתברות זו ההסתברות עצמה. הלאה. מה ההסתברות למצוא ילד בלונדיני מתוך בעלי משקפיים? שוב, ההסתברות מחוברת למילה ילד בלונדיני. מתוך בעלי משקפיים זה תנאי שמגביל אותי, שגורם לי להסתכל רק על בעלי משקפיים, ולכן שוב יש לנו הסתברות מותנה. שמי שמחובר להסתברות יהיה קרוב לאות P, והתנאי שמצמצם אותי יהיה רחוק, משקפיים. מה הסיכוי שבחר בעל משקפיים והסתבר שהוא בלונדיני? גם כאן הסיכוי זה הסתברות, בעל משקפיים, והסתבר, זאת אומרת, שוב זה תנאי שגורם לי להבין שכאילו זה בלשון עתיד, אבל גרמו לי להסתכל רק על הבלונדינים, ולכן זה יהיה בצורה כזאת. בעל משקפיים אם אני יודע שהוא בלונדיני. מה הסיכוי למצוא בכיתה ילד בלונדיני עם משקפיים? מדברים על הכיתה, לא מגבילים אותי, ולכן זה מכל הקבוצה, אז זו הסתברות רגילה. גם בלונדיני, גם משקפיים, אין פה התניה. הלאה, נבחר ילד בלונדיני, מה ההסתברות שהוא עם משקפיים? הבלונדיני זה התנאי, גורמים להסתכל על חלק מהקבוצה, רק על הבלונדינים, ולכן שוב זו הסתברות מותנה, וזה יראה כך. ונתון ההסתברות ששני שליש מהבלונדינים הם משקפיים. גם פה זו הסתברות מותנה, כי גורמים להסתכל על הבלונדינים. שני שליש מתוך הבלונדינים הם ילדים שהם בלונדינים ומשקפיים, לכן זה ייראה כך. בלונדינים זה התנאי, כי אני מסתכל מתוך הבלונדינים.